טיל. ביבולה! הלך סורוקה, בראש של אמא שלי הלך סורוקה. תראו מה קרה בחוץ, אתם לא מאמינים. אמא, לכל הרחוב נשבר, אין יותר, יואו, אתם לא מבינים מה קורה פה. דנה, תראי מה קרה לבניין שלך, עם צ'יינג', ענק. הלך כל המקלאווי. יואו, רגע, מה? אמא, תקשיבי, לא, וואו, תראו מה